שנים סבלתי איתה. אני אדבר בשם מחזור שאוהב ללמוד ולאכול. אנחנו לא עשינו שום דבר בלי שולחן אוכל פתוח, אז מחזור 7, משהו. אז אני אתחיל. בכל התחדשות בעולם היהודי נגעו לפתוח בברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. כתיבת עבודת דוקטורט משולה לצעירי לידה, שבסופו נולד הוולד בריא ושלם, אחרי תהליך ארוך שבו קרם אור וגידים, שכל, לב ונשמה. מהי עבודת דוקטורט ללא השכל האקדמי, ומהי ללא הלב, שהוא אותו הארדקור, ה-DNA של העבודה, אך יותר מכל, מהי עבודת דוקטורט ללא נשמה. אותו חלק לעתים נגלה, לעתים נסתר, שמוצאו במניע העמוק של כותב וכותבת העבודה. נשמת עבודת הדוקטורט היא הערך העליון המחזיק את כל האלמנטים, אשר בזכותה נשמרת רוח העבודה, כך שלא תעיף אותה הרוח לעוד ועוד כיוונים שנפתחים כמו מניפה. נשמת העבודה נשמרת ומתפתחת קבועה ומשתנה, עד שנוצרת יצירה שלמה, אך לא מוגמרת, יצירה שלמה שתלך ותתפתח לאורך החיים כמו הוולד. חבריי למחזור 7 כתבו מחיאות כפיים